ענבר, איך עושה שרקן? נכון. ואיך עושה דג? נכון. ואיך עושה כלב? נכון. ואיך עושה חזיר? נכון. ואיך עושה אריה? נכון. ואיך עושה פרה? מו, נכון מאוד. ואיפה אוזן? יופי. ואיפה אף? איפה אף? אף. נכון. איפה עיניים? איפה עיניים? זה פה. איפה לשון? נכון. ואיפה ראש? ואיפה בטן? יופי. ואיפה רגליים? נכון. ואיפה ידיים? נכון. תעשי לי שלום שלום, ביי ביי. ענבר, תגידי ביי ביי. ביי ביי ענבר.